יש? טוב. סטודנטים יקרים. לכל תלמידי בית הספר. למנהל עסקים. ולתלמידי החוג לחשבונות. אני שמח על ההזדמנות לאחל לכם המון הצלחה. בהצלחה בבחינות. הכל ברוגע, להיות מרוכזים. תשקיעו. אנו בטוחים שציונכם ירקיעו שחקים. שכל ההשקעה בחומר יצא בפועל ותקבלו את הציונים בהתאם. וגם שהבחינות לא תהיינה קשות מדי. לא כולם חייבים לקבל 90. כדאי מאוד להביא את המאזניים. וגם ליהנות בתקופה הזאת של הבחינות. אל תשכחו לבלות, זה משפר את היצירתיות. שבסך הכל תרגישו סיפוק ועניין וכיף. ושתזכרו את כל החומר בשביל המשך הקורסים. ושתגיעו מוכנים, מלאי מרץ ומוטיבציה לסמסטר ב'. אצלי כולכם כבר עברתם, אז כאילו כל מה שנשאר לכם זה המבחנים. טוב, אז... מאיתנו באהבה סגל המרצים והמזכירות. ושיהיה לכם בכיף והמון בהצלחה. שיהיה בהצלחה לכולם. בהצלחה. המון בהצלחה. בהצלחה. עוד בהצלחה. המון המון המון